יש אנשים שאומרים את אותם מילים על חרדים. הם השתלטו על השכונות החילוניות. אתה מכיר את זה, נכון? את הדברים החריפים האלה והבוטים שאין להם מקום. הם שינו את הצביון, הם גירשו את החילונים. ואז אתה בכל כוחך יוצא נגד זה, והנה אתה משתמש באותה טרמינולוגיה. כן, שר הפנים אריה דרי דיבר בעקבות תחילת גירוש המסתננים הלא חוקיים, עוד חודשיים בערך הוא יתחיל, והוא אמר שהוא יכניס במקום מאגרי עבודה הלא חוקיים, ייתן רישיונות עבודה לפלסטינים, ואמר ברעיון, אני מעדיף שלפלסטינים יהיה לחם לאכול, הם בגדר אני יעירך, הם לא באים לגור בדרום תל אביב, הם לא באים לחיות כאן, הם באים בבוקר וחוזרים בערב, ושישראל לא יכולה להכיל כל כך הרבה מסתננים לא חוקיים. נהיה אישו מאוד מאוד גדול, התוכנית הזאת לגירוש שוהים בלתי חוקיים, שיודעים שהם שוהים בלתי חוקיים. אני חושב ש... אני מסכים עם אריה. Mm-hmm. כל הכבוד לו. צריך להביא פלסטינים ולתת להם להרוויח כסף, נקודה. לא, אבל אין לגבי, שאלה בכלל. אני לגבי אני גם מסכים איתו, אני גם מסכים איתו לגבי איך שאת מסגרת את זה. צריך לגרש שוהים בלתי חוקיים במדינת ישראל, נקודה. שמדינת ישראל לא תעביר כל רגע את המשרד להגשת בקשות פליט, שיעשו ועדות מי שלא פליט. ואין לו זכות לשבת פה, לא מדינה שלישית, לא 3,500 דולר, הביתה עכשיו. מי שפליט מקבל זכויות פליט, נקודה. העניין הוא שאי אפשר לדעת מי יותר פסיכי. הממשלה ומי שתומך בה שצריך לגרש או הם עכשיו. כל המתייפיפים האלה שעל גבם של אחרים, בעיקר תושבי דרום תל אביב, מתייפיפים ומתנגדים לגירוש, ניתן לכם זמן להגיש בקשות מקלט, לא הגשתם. בגץ מגבה את הממשלה, אני לא מבינה את הפסיכיות. וגם לא מגרשים עוד שלא בודקים את הבקשות. בדיוק. גם. לא כן. מבינה את הפסיכיות. כן, אבל והנפנות אני במספרים של רק 11, לא כולם כן. מגישו, והם לא פליטים. אבל אני עדיין לא מבין למה תמיד, בדיוק, למה תמיד הבחירה צריכה להיות בין אויב לבין סוני. מה, אין מספיק יהודים אני שיכולים וצריכים לעבוד? כן, תעלו את השכר מינימום, תעלו את השכר מינימום, יעבדו ויעבדו ויעבדו. יהודים עולים חדשים. אמרת, אני, תן לי לענות לך. כן. תסתכל עליי. כן. לא, תמשיך. אז אני אומר לך שכן, אם יעלו את השכר, אם ישלמו קצת יותר כסף, יעבדו עולים חדשים. מי, עסקים פרטיים, שפי כלים. כן, כן, שכר מינימום. אני בעד. אני אהיה איתך קודמים. אני אהיה איתך קודמים. העניים שלנו יותר קודמים. שמעון ריקלין, אתה הדבר הכי קרוב בשולחן הזה לאיש עסקים. אני עכשיו הציע להעלות את השכר, מה שכמובן יהיה בן גביר. כמובן יהיה כרוך בסגירת עסקים שמשתמשים באנשים. אריתה מה כותב להם בטוויטר, אני אוהב אותך איתמר, אבל אני חושב שאתה טועה. אני מזכיר עם אריה דרי, אני חושב שאנחנו חיים פה עם הפלסטינים, עם ערביי יוש, ערבים. הם חיים פה, עדיף להכניס סתם. אתה לא יכול לעלות את השכר, אתה תגרום לקריסה. נכניס טרור, נכניס פיגועים, נכניס הכל. למה לא? בוא נכניס את החבר'ה. זה הבחירה, זו הבחירה. אפשר לבחור גם את ה...